תודה רבה, אני אשתדל לעמוד בזמן ותועתת לי בבקשה ב-20 כדי שאני אסכם. ההצעה הזו נשענת על טובי הרשתות, דוקטור יוסף ג'ו שוורץ וקולות הסיוע וההצלה של הג'וינט במהלך מלחמת העולם השנייה ומוצאיה. ביוגרפיה מבצעית של ראש מערך הג'וינט באירופה שסיימתי לאחרונה. טובי הרשתות כיותר מאשר מרמז על קו הפעולה המרכזי שאותו הוביל שוורץ בפעולתו ‫בניית רשתות, מצרפי כוח, ‫בה עשה הג'וינט ככל שיכל בעצמו, ומה שלא יכול היה לעשות מטעמים חוקיים, פוליטיים או לוגיסטיים, עשה באמצעות ארגונים יהודיים ‫ובין אחרים, אשר פעלו כשותפותיו, שלוחותיו, זרועותיו, פרוקסיס בלעז. ארגון אשר באמצעות מאפייניהם, יכולותיהם המיוחדות ‫ויתרונותיהם היחסיים, הצליח הג'וינט לעקוף את כל מה שלא הותר לו. לעשות כי, גדר, קר, לפעול, כי ארגון שהוגדר, הוכר והורשה לפעול, כארגון פילנטרופי יהודי-אמריקאי הפועל במסגרת החוק. פעולות שאם יחצו קווים אדומים של מדיניות ניהול המלחמה של בעלות הברית, ובמידה מסוימת גם את החוקים הכתובים והבלתי כתובים שנתכוננו לאחריה, ‫היו עלולות לשמוע, לשמות את המעמד והמשקל המיוחד, שקנה לו הארגון, ואת היתרי הפעולה הנרחבים שהופשרו לו בתוך ארצות הברית ומחוצה לה. ביוגרפיה עוקבת את פעילותו של שווארץ השתרעה על 11 שנות פעולה בג'וינט, ארבע שנים במגבית היהודית המאוחדת, הUGA, ועוד למעלה מ-15 שנים בבונדס. ארבעה עשורים ובעיקר עשורים של שנות ה-40 ו-50, שהיו מרכזיים ומעצבים בכל האמור בשינוי אופיו ורוחו של הג'וינט, למרות מה שנאמר לעיל, כי ארגון המשתתף בפעולות המרכזיות של הסיוע וההצלה גלויות וסמויות, חוקיות או בלתי חוקיות כאחד. השתתפות סמויה במשא ומתן על תוכניות הכופר, הצלת ילדים, הברחת גבולות, העברת כספים, ייצוב והברחה של מסמכי זהות מזויפים ועוד. פעולות שיקום ובנייה מחדש של קהילות יהודיות שביקשו להמשיך את קיומן בארצותיהן. השתתפות במאבק המדיני כנגד תפיסות הרפטריאציה. והמאבק המדיני על זכותה של שירית הפלטה להחליט על גורלה גם אם הוא קשור בהגירה לארץ ישראל. כך גם השתתפות פעילה גלויה וסמויה בארגון ומימון ההעפלה והעלייה בעשורים הראשונים של המדינה ובהקמת תשתיות שיכון, בריאות, חינוך, תרבות ודת בישראל. מפעל שהשתרע על פני כל מדינות אירופה, ברית המועצות, ארצות האסלאם במזרח התיכון וארצות צפון אפריקה בהן אנו עוסקים כאן היום. פעולות בהן הרחיק הארגון תחת הנהגתו של שוורץ אל מעבר להגדרתו כפילנטרופי, הופעל גם בחשאי גם אל מעבר לכללי ניהול המלחמה במהלכה ובניגוד למדיניות הבריטית לאחריה, לא פעם גם למגינת ליבם של החלקים הח... הח... הלא ציוניים בהנהגת ארגונו הג'וינט. פעילות בפריסה גאוגרפית עצומה המאפשרת לנו גם התבוננות על דפוסי הפעולה של הג'וינט בכל מקום בעולם היהודי השוואתם זה לזה, כמו גם התבוננות על שיתופי הפעולה האדוקים בין הג'וינט לבין התנועה הציונית, על שיתוף הפעולה שלו עם ארגונים יהודיים או בינלאומיים אחרים במהלך המלחמה, מוצאיה בואכה ערב הקמת המדינה ועם מוסדות וזרועות של המדינה הצעירה לאחר הקמתה. מתוך כך, צוהר גם להתבוננות על תפוסי הפעולה של הג'וינט בארצות צפון אפריקה השונות כמו גם על מדינות אחרות כתימן, עיראק, איראן, כורדיסטן בכל אותם עשורים והשוואתם לדפוסי פעולה שנהגו בפעולת הג'וינט ביחס לשירית הפליטה, העפלה והעלייה הגדולה מארצות אירופה, פחות או יותר באותם שנים. מבט משווה המעלה כמה תובנות אותן ננסה להציג היום כאן בקליפת אגוז ובמסגרת הזמן המתאפשרת. הנה כי כן, בדרך של כותרות חוסות כמה נקודות הג'וינט היה מעורב בענייני יהודי צפון אפריקה עוד קודם בפרוץ המלחמה, אך נוכח האתגרים שעלו מן השינויים המדיניים, הצבאיים, הפוליטיים ואחרים שתכפו את האזור מ-1940 ואילך, מה שנפרס בפניכם בהרחבה ובהעמקה במושב בה, הקודם, הלכה וגברה מעורבותו שם והיא נמשכה גם לאחריה, בואכה על הקמת מדינת ישראל והיא נמשכת גם כעת חיה בכל מקום ששקילה פעילות בהן השתרע הסיוע הג'וינט על פני מספר מעגלים, כך במקומות רבים בעולם היהודי וכך גם במדינות צפון אפריקה. הראשון, הצורך לתמוך באופן מיידי ביהודי המקום שנפגעו מן הדחיקה האנטישמית והרדיפות שבהתפתח, שלילת האזרחות, הרס המוסדות, פגיעה בתשתית החינוך, הבריאות, הסעד והדעת המקומיים, החרמות הרכוש, המעצרים, הגירושים מבתים וממקומות עבודתם הפרוגרומים הנקודתיים ומעשי הרצח והשמדה בהיקף ובעוצמה שהם התקיימו במקומות שהם התקיימו. השני, וביחס לארצות צפון אפריקה, סיוע למגורשים למחנה הענישה ולעבודות הכפייה, בין אם מקרב האוכלוסייה היהודית המקומית ובין אם אלה מקרב הפליטים היהודים שהגיעו לאזור מארצות אירופה השונות או מארצות שכנות בצפון אפריקה עצמה. מעגל שלישי סיוע לטווח ארוך יותר בשיקום הקהילות הנפגעות, בחידוש שגרות החיים במוסדות השונים להחזרתם לפעילות תקינה במהירות האפשרית. סיוע של הג'וינט עצמו ואו גיוס ארגונים בינלאומיים או יהודים אחרים הרלוונטיים לתחומי השיקום השונים. מאגר רביעי, סיוע להגירתם של הפליטים שהגיעו לארצות צפון אפריקה אל כל אחת מארצות החופש בצפון אמריקה, המרכזה ודרומה, או לארץ ישראל תחילה ואחר כך למדינת ישראל. הגירה לכל יעד שהבטיח אפשרות לשירות הרי או קבע, כך גם ליהודים המקומיים שביקשו או נאלצו להגר לכל יעד הנכון לפתוח שערה בפניהם. נעיר כבר עתה כי למיטב הערכתנו פעולת הג'וינט בצפון אפריקה בארבעת המעגלים הללו דמתה במידה רבה לאותן פעולות כפי שננקטו בכל שאר הארצות בהן הארגון פעל. הכל כמובן בכפוף לנסיבות המיוחדות באותו אזור. כפי שהשואה על כל גלגוליה ועוצמת גילויה לא נחתה על פני כל ארצות אירופה בבת אחת, כך גם בצפון אפריקה פעילות הג'וינט הייתה תלויה גם בתנאי הכיבוש, נוכחות המלחמה, הנאצים והאיטלקים ומדיניותם, מדיניותה של צרפת אבישאית, כפי שהתגלמו באותה תקופה באותם האזורים שכאמור היו שונים אלה מאלה. עוד ראוי להעיר כאן, לפחות עוד ארבע הערות מקדימות על כללי המשחק הבינלאומיים, בהם גם הג'וינט נאלץ היה לפעול, כך באזורים שונים לפעולתו בעולם היהודי, וכך במידה כזאת או אחרת גם בצפון אפריקה. הערה ראשונה, ידוע, <coughs> <coughs> מדיניות ההגירה הבינלאומית אשר הייתה רלוונטית ליהודים באירופה או בארצות המזרח התיכון וצפון אפריקה משלהי שנות ה-30 ‫כך במהלך המלחמה וכך במידה רבה ‫עד הקמתה של מדינת ישראל, ‫הוקרנה משתי תקנות מכריעות. ‫התקנה הראשונה, ארצות הברית, ‫הייתה חסומה מפני הגירה ‫במספרים גדולים, כבר מראשית שנות ה-20. ‫מצב שנמשך גם במהלך שנות ה-30 ‫וכך גם ה-40, ‫למרות השואה ולמרות ההבנה ‫מה גורלם של יהודים הכלואים באירופה. מדיניות, ‫מדיניות זאת לא השתנתה ‫למרות ועידת אביאן מיולי 38. הפרסום הרשמי של דבר ההשמדה באירופה בשלהי נובמבר 1942 ועידת ברמודה מאפריל 1943 וגם לא לאחריה גם הידיעות על סנט לואיס ערב המלחמה וגם הידיעה של פרשת סטרומה אומללה כבר בתוך המלחמה פרשות שעדיהן הגיעו לכל מקום בעולם לא שינו את המדיניות וכך גם ארצות הברית וגם קנדה נותרו חסומות מפני הגירה של מספרים גדולים לכל אורך המלחמה וגם במוצאיה. גם החלטתם של, של רוזוולט וצ'רצ'י לאשר את הקמת מחנה פדאלה במרוקו כבר בשליש הראשון של 1943 לקליטתם של קליטים יהודים מאירופה לא עמדה אפילו במסגרת כוונותיהם המצומצמות ביותר של מכונניה. התקנה השנייה, ארץ ישראל. ארץ ישראל הייתה חסומה גם היא להגירת יהודים במספרים גדולים מכוח הספר הלבן של מקדונלד ממאי 39 שקצב 75 אלף סרטיפיקטים למשך חמש השנים ברות כל שנה 15 אלף וגם זאת מחולקות למנות לכל שלושה ארבעה חודשים. מגבלות אלה חלו גם לגבי היהודים שמחוץ לאזורי הכיבוש כלומר גם לצפון אפריקה ומדינות המזרח התיכון. הבריטים דחו את בקשת הנהלת הסוכנות לנתב אליהן את אותם סרטיפיקטים שהובן כי לא ניתן יהיה למשל, לממשם בשל שורה ארוכה של מגבלות מדיניות, צבאיות, לוגיסטיות ואחרות שפעלו בהוויית המלחמה באירופה. לגודל האסון בסוף המלחמה עדיין נותרו כמה אלפים מתוך אותם סרטיפיקטים שלא התאפשר לנצלם, הכל משום שנוכח הקשיים המדיניים, הצבאיים, הלוגיסטיים, הלהט הרצחני ועוזריהם, של הנאצים ושל עוזריהם

שהמקום היחיד שהיה פתוח להגירת יהודים במספרים גדולים היה הירח. הערה שנייה, התבוננות ממבט הציפור על מאמצי הצלה והסיוע של היישוב, כמו גם של הארגונים היהודים הבינלאומיים כג'וינט, הקונגרס היהודי העולמי ואחרים, התאפיינו בשני מאמצים מרכזיים הצלה גדולה או מפעלים גדולים, הצלה קטנה או מפעלים קטנים, כפי שקונו בלשון אותם ימים על ידי פעילי ההצלה. הצלה גדולה שהגיוני הצלת היהודים באמצעות חילוצם מאזור הסכנה. הצלה קטנה שגיוניה הצלת היהודים בכל דרך שצייע להם לשרוד את המלחמה בעודם בתוך שטחי הכיבוש או אזורי מגוריהם. העברת כספים, מזון, ביגוד, תרופות, מסמכי זהות מזויפים וטיולים במרכאות, כפי שכונו הניסיונות להעברת יהודים מאזור סכנה גבוהה לאזורים בטוחים יותר יחסית מאמצי חילוץ פריטים יהודים באמצעות הגירה ובמידה גדולה יותר בדרך ההצלה הקטנה יושמו גם בארצות צפון אפריקה גם הטיולים במרחב כלומר ניסיון להבריח יהודים מארץ לארץ בתוך צפון אפריקה עצמה כך לפחות עד יעבור זעם בוצעו והג'וינט השתתף במימון הפעולה הללו על שני סוגיהם הערה שלישית לפחות שלושה עקרונות של ניהול המלחמה שהופעלו על ידי בעלות הברית שלכולם היה היגיון מבצעי ומדיני רב. הקרינו מאוד על אפשרויות הסיוע והבצלה שמיזמו ונוהלו על ידי שוב הארגונים היהודים לרבות הג'וינט. הראשון, ריכוז המאמץ העיקרי לפיו אין לבזר מאמצים ואמצעים. לא רק יהודים סובלים מן המלחמה והפתרון היסודי לכל הבעיות הוא ניצחון על היטלר. הדגישו המפקדים הצבאיים בפני מנהיגיהם, כלומר בפני רוזוולט, צ'רצ'יל וסטלין. על כן, אין לי כנע ללחצים, ללחצים הבאים מלובים יהודים ואחרים ולטפל בכל אזור וגול, וגילוי מצוקה כעומדים לעצמם. דוגמה מובהקת להקרנת עניין זה על פעולות ההצלה היה כושר גדול להשיג ספינות לפינוי ילדים יהודים מארצות הבלקן אל ארץ ישראל ויהודים מן החצי האיברי אל צפון אפריקה וממנה לכל יעד אחר. כך כמעט לכל אורך המלחמה יותר מ-1943 ואילך וכך ובעיקר גם למין אביב קיץ 44, כאשר כל הספינות היו מגויסות להיערכות הסודית לקראת הפלישה ביוני 1944 בנורמנדי. מאות ארבעים וארבע בנורמנדין. העובדה שמחנה פדאלה, שהיה ערוך מראשית קיץ 43, שלוש לקלוט אלפי יהודים, לא אוכלס כמעט, הייתה כרוכה בין השאר בקושי להוציא את היהודים הן מצרפת והן מנחצי האיברי. השני, איסור העברת כספים לשטחי הכיבוש פן הכסף ייורט על ידי הנאצים וישרת אותם. גם לאיסור הזה היה היגיון מבצעי רב, והוא לבטח הקרין על יכולתו של הג'וינט להעביר את הכספים מאויבים שנגבו על ידי המגבית היהודית המאוחדת או מגביות אחרות לאזורים בהם הוא נדרש. כך ביקר באירופה, אבל גם בצפון אפריקה, באזורי בישי ובאזורים שעברו מיד ליד כפי שהיה בלוב ובתוניסיה עד לאחר מבצע לפיד. עד אז גם בכל המקומות הללו צריך היה הג'וינט לפעול באותן שיטות ואותה רוח בהן ניסה לעקוף ואף עקף את האיסורים הללו. הפרשי השער של המטבעות במקומות השונים לאורך מסלולי הבריחה של הפליטים במקומות בהם הם נדרשו לבין ערכם מחוץ לאותם אזורים. האיסורים על העברת הכספים שהוזכרו לעיל הולידו איפה גם את התמרונים השונים שנעשו בתחום זה גם בצפון אפריקה. בתוכם שיטת האפרי, שפעלה באירופה והופעלה גם בצפון אפריקה כל חברה או בעל הון שהחזיק כסף מזומן ולא יכול היה לדעת מה ילד יום בתנאי המלחמה ומתי כספו יוחרם, שמח בעצת הג'וינט לנבות לו לג'וינט את הכספים כנגד זה, כך הובטח לו, יקבל פתק, אישור, בו יתחייב הג'וינט להחזיר את ההלוואה <coughs> בשער הוגן אחרי המלחמה מכאן האפרי, אחרי בדרך זאת יכול היה הג'וינט לממן את הפעולות, את פעולות הסיוע וההצלה השונות בארצונות, בארצות השונות בכסף מקומי אשר את תמורתו התחייב לשלם בארצות הברית אחרי המלחמה או בכל מקום אחר לאחר שאוסרו המגבלות השונות. גם הכסף בהילכים שונים שפליטים בעלי יכולת הצליחו להבריח עמם לצפון אפריקה, כסף ש... שהיה לו עדיין ערך כלשהו בשטחים מהם הם באו אך היו חסרי ערך בארצות היעד אליהם הם אמורים להגיע שימש את השיטה לפי הכסף זה נאסף מהם כחלק מהשתתפות בעלי היכולת בהוצאות מסע היתרה, כך הובטח להם יקבלו בהגיעם לארץ היעד בדולרים בשער הוגן ועל ידי נציגי ג'וינט הסיפור שנפתח המושב עכשיו, הסיפור האישי זה מין וריאנט כזה במה שאפשר היה לעשות שימוש במקום לצרכי מימון סיוע השאיר הג'וינט בידי נציגה במקום לצרכי הקהילות המקומיות מה שלא הוברח על ידי פעילים ובלדרים נאמנים במזוודות אל ספרד ופורטוגל, צרפת ומעין פעלה. וכך הצליח הג'וינט <coughs> גם לחסוך את הפרשי השער באמרות מיותרות וגם להימנע מן הצורך להפר את חוקי איסור העברת הכספים מאמריקה לאירופה. ואכן, כספים שהופקדו בידיה של הלן בן עטר, אחת הדמויות האיקוניות בסיפורנו, ‫אולי הדמות המקומית המשמעותית ביותר בפעולת הג'ונט בצפון אפריקה, ‫או בידיהם של אלי גוזלנט, ‫פולגז, ראובן חסן ואחרים, ‫מקרב מי שפעלו עם אג'נט, ‫היו כספים מן הסוג הזה. ‫הכלל השלישי היה איסור ניהול משא ומתן עם נאצים ‫וגורמים הקשורים בהם. ‫ברור שכל ניסיון להוליך לתוכנית כופר, ‫או משא ומתן אחר עם קצינים ‫או פקידים נאצים ‫או שלוחיהם ונציגיהם באירופה, ‫ניסיונות לשיחודם וכיוצא בזה, לרבות בחצי האי האיברי, ‫באופן מצומצם יותר בצפון אפריקה, ‫חייבו גם העברת כספים לשטחים הכבושים וגם משא ומתן עם נאצים או נציגיהם, ולכן היו הפרה ברורה של שתי המגבלות שהטילו בעלות הברית. הפרה חמורה שיכולה הייתה להיות מוגדרת כבגידה ממש. על כן, גם מגעים ישירים או עקיפים עם גורמים שהיו נגועים בסוג זה של מעמד מפוקפק, היו בגדר מהלך שיש להסתירו, ועוד סיבה לג'וינט לפעול באמצעות פרוקסיס. לעניין זה, ולמשל, שימשו שליחי היישוב באיסטנבול ‫ופעלי הצלה היהודים בשוויץ ‫כנוסעים ונותנים עם נאצים ושליחיהם. שהם יודעים שאת הגיבוי הכספי ‫להעסקות המוצעות ימציא הג'וינט, בדרך כזו או אחרת מכספי היהודית המאוחדת בארצות הברית, או ממקביות או קרנות יהודיות אחרות בבר... בבריטניה או בדרום אפריקה. ‫תערה רביעית, ספרד ופורטוגל כמדינות ניטרליות. ‫כה זכור, שתי המדינות החשובות הללו לעניין הפליטים שהגיעו לצפון אפריקה, שתיהן בחצי האי האיברי, ‫היו מדינות ניטרליות. בראש אחת עמד ‫הגנרל סימון פרנקו, והשנייה, דוקטור סלעזר, ושמעתם על הדברים האלה בהרחבה. כך או כך, שתי מדינות אלה תמרנו בתוך האילוצים המדיניים, הכלכליים, הפוליטיים ואחרים, ממוקמות על פני קשת הנתחמת במה שניתן לכנות כניטרליות אוהדת מכאן, לבין ניטרליות עוינת מכאן. ברור שתמרונים אלה הקרינו גם על מספר הפריטים שספרד הסכימה לקבל לשטחה מצרפת, על אלה שעברו ממנה לפורטוגל, ועל אלה משתיהן שהוברחו עמל לכל יעד אפשרי. הזיגזוג, אי הוודאות, ההיטלטלות בין תקווה לאכזבה, נקרו על מספר הפריטים שהגיעו גם אל צפון אפריקה, ומיניה וביה על אלה שאפשר היה לחלץ ממנה ועל היקף התמיכה שהג'וינט נדרש להקצות לכך. על כן, גם הדיון על פעולות הג'וינט בצפון אפריקה מחייב לקחת בחשבון גם את הגורמים הללו בהקשר בו הוא פעל, כך לפחות במהלך מלחמת העולם השנייה, אבל גם לאחריה. ועוד מספר הערות על מתכונת הפעולה של הג'וינט. כארגון רב-ממדים, ארגון, רב ארגון שרצמו מקצועי מאוד בכל אחד מרחיבי פעולותו, בעל משפת פעולה אדירה עשה הג'וינט את המרב כדי להעסיק אנשי מקצוע מן השורה הראשונה בין אם במטות המרכזיים, בגופי המנהל, התקצוב, ניהול החשבונות, הביקורת וגם בקרב אנשי השטח, עובדים סוציאליים, רופאים, אחיות, מנהל שלוחות ועוד. כדי לבסס את פעולתו על צרכי השטח האמיתיים ועל נתונים מדויקים ככל האפשר, ערך ג'וינט סקרים מקצועיים במקומות שונים ואו שיגר את בכירי אנשיו לסיורי שטח בהם ביקשו להתרשם באופן בלתי אמצעי מן המצב והצרכים בשטח. כך יכול היה לכמת את היקף וסוגי וסוג... הסיוע שהוא מתכוון לשגר. סקרים אלה, דוחות המסע, דיווחי ראשי התאים, לבד מאותם תשתית חשובה לשחזור, ניתוח והערכת הפעילות של הג'וינט במקומות שונים בעולם... בעולם היהודי באותם שנים, יש בהם כדי למפות את האוכלוסייה היהודית גם במדינות צפון אפריקה בתקופת דיוננו. להשוות אותם לתיעוד יהודי או ממשלי מקומי, כדי לנסות לשחרר ולחדד את התיאורים. לפי אותם סקרים, לפי דוחות ביקורי מומחי הג'וינט, שנשלחו ללמוד את מצב הצרכים בצפון אפריקה, ואפילו לפי כמות חבילות המצות שדאג הג'וינט להבטיח לפסח, או מספר התפילין שיש על לילדי בר מצווה, אפשר לקבל תמורה על גודל, תמונה על גודל האוכלוסיות. טוביה, יש לך עוד חמש דקות בבקשה? עברו עשרים דקות. וואו, איזה רודן השעון. לפלח אותם לפי מקומות מושבם, עיירות בכפרים המאוחקים, לפלח אותם לפי עיסוקיהם, מצבם הכללי, לפי רמות השכלתם וסוגיה, מצב בריאותם, מבנה פריטים וכולי. נקודה אחרת, גם במדינות צפון אפריקה פעל הג'וינט במתכונת הכמעט קבועה שלו, שילוב בין שליחים יהודים אמריקנים כקורט פייזר שגויס בארצות הברית והיה לעובד הארגון, או ארגוני סעד אחרים בינלאומיים, או אנשים שגויסו מקרב הקהילה המקומית, או מקרב פליטים שנקלעו למקום. פעמים מקרב ראשי הקהילה, פעמים מקרב אנשי השורה בוועדים שפעלו בקהילות עוד קודם, או בוועדי החירום שנוצרו מחמת האתגרים החדשים שעמדו לפני הקהילות. כאלה היו למשל האמריקנים מוזס, משה ביקלמן, ‫שגויס לשמש מנהל מחנה הפליטים בפדאלה, ‫אז כאיש אונר"א ומיד אחר כך כבחיר הג'וינט במטוד בליסבון ובפריז, ואחר כך גם כסגנו ומחליפו של שוורץ. כאלה היו גם מרדכי קסלר, רוברט פלפל, מקס פרלמן, דונלד הורוויץ, ריצ'רד פלאוט, לואיס הורוויץ באי בלוסקוב, ‫שני החורים בתוניסיה, ולוסקוב כמי שבהמשך היה לשליחו של הג'וינט, ‫ד קירנייקה והיישובים המורחקים בלוב, בלוב לקראת עלתם לארץ ישראל. כך גם שמואל סם הבר מנהל הג'וינט בצפון אפריקה בשליש השני של שנות החמישים וכמוהו גם ויליאם ביין מנהל הפעולות הג'וינט במרוקו. כאלה היו גם דוקטור יוסף שפירו ראש מחלקת הבריאות של הג'וינט באירופה מראשי תוכנית הטיפול והבראה של היהודים בלוב ובאזורים אחרים ועוד ועוד, ועוד ואני לא אמנע פה את כולם. כך גם היה רפאלד ספניאן יהודי צרפתי, מאז סוף שנות ה-30, נציג הייס ואיסאם בצרפת ובעל קשרים פוליטיים ענפים בצרפת ובצפון אפריקה. סגנו של ברנשטיין, מנהל ההייס בפורטוגל בתקופה האמורה, הוא שליח מיוחד של שוורץ לצפון אפריקה לפעולות חשאיות ומיוחדות נוספות בצרפת הכבושה, ובהמשך גם לבדיקת מצוקת היהודים במרכזי הקליטה לקראת העלייה באלג'יר, שם התעכבו בשל השתאות הספינות. דמות בעלת מספר כובעים שגילמה את אותה רשת בין ארגונים שונים שטבע ורץ וידע לנצלה. אני פה מדלג על השורה של הארגונים הלא יהודיים הבינלאומיים שפעלו, אני אזכיר פה רק את, את הקווקרים ואת האוניטרים ואת כמובן אונוראו וכולי. בין המנהיגים המקומיים שגויסו לשמש בכירי ג'וינט באזור בולטת במיוחד מי שהייתה להושיע לא בכל האמור בפעולת הג'וינט במרוקו ולמעשה בכל צפון אפריקה, רחל הלן בנתר כזס. בנתר גילמה באופן מובהק את דפוס הפעולה שהונהג בג'וינט, בכל האמור בקידום מנהלי שטח נועזים, מקוריים, יצירתיים, אסרטיביים, היודעים לפעול גם אוטונומית בתנאי אי ודאות ועמימות. כזאת הייתה גם בקשריה ובכל מה שעשתה בנתר לקהילות היהודיות המקומיות, לאלה מהן שגורשו למחנות ענישה ועבודות הכפייה. לפליטים מאירופה ששוהו באזור עד המשך הגירתם ובשיתופי הפעולה עם שליחי היישוב לסיוע בקהילות ולאלה שהיו חלק מן המוסד לעלייה ב' ואחר כך של מחלקות העלייה הרשמית של ישראל. כך גם בטיפול באותה מידה של יסודיות ומסירות בשמירת כל החלופות האחרות למי שבחרו להישאר או בארצם בצפון אפריקה או להגר למדינות אחרות במערב. אישה אמיצה שהמחקר עדיין לא חשף את כולו תרומתה הן לסיוע והצלה בצפון אפריקה, והן בתרומתה להצגת מקומן של נשים בתוך מערכי הסיוע והצלה המורכבים והנועזים ביותר. עם רות עליאב קליגר, הייתה ראשת תחנת המוסד ‫עלייה ב' בפריז. ‫עדה סירני, ראשת המוסד ‫עלייה ב' באיטליה. אלן בן עטר מילאת תפקידים לא פחות ואולי יותר מורכבת, בסביבה גברית מורכבת לא פחות ואולי אף יותר. יש לי פה רשימה כמובן של גברים ושל אנשים אחרים מתוך הקהילה היהודית שמילאו גם תפקידים חשובים אחרים אבל לצערי השעון רודה בי ואני מכבד את לוחות הזמנים ולכן אסיים גם אם אתה, אתם, אנחנו לא כולנו קרלייליסטים כלומר מעריצים מושבעים של תומאס קרלייל ותפיסתו על מקומה של האישיות בהיסטוריה על מקומו המכריע של הגיבור בהיסטוריה כדי לראות את חשיבות פעולתם של הגיבורים הסמויים והגלויים אלה שזכו ואלה שלא זכו לקרא רעיון כדי להתרשם עד כמה חשובים היו אנשים כהלן בן עטר ושאר שותפיה בפועלם החשוב בקהילות היהודיות גדולות וקטנות בארצות צפון אפריקה ולמקום שתפס יוסף ג'ור שוורץ בעיצוב פניו החדשות של הג'וינט ששימש כאחד מן השותפים המרכזיים לאנשים טובים וגיבורים אלה במערכי הסיוע וההצלה והשיקום של קהילותיהם. לא צריך להיות קרלייליסט כדי לדעת את תרומתם המכרעת והחשובה כגיבורים מקומיים. תודה רבה.